תרגיל הבא לכתפיים יהיה על שריר הדלתא האמצעי. גם פה אני אשים רגל אחת, אוקיי, קדימה, והפעם במקום שזה ילך למעלה, זה הולך הצידה. דגשים לתרגיל הזה, אני מעלה את זה גם עד אזור גובה הכתף. דגש מאוד מאוד חשוב בתרגיל הזה, בוא תתקרב רגע, אני רוצה שתצלם את המרפק. המרפק יש לו נטייה כשאני מרים לצנוח למטה, אתם רואים? כן. למה? כי אז אני משתמש ביד קדמית. לשים לב שהמרפק הוא מוביל את התנועה למעלה. ברגע שהוא מוביל, המנח של הזרוע נשאר ישר, אוקיי? וזה נראה ככה. יש נטייה עם העייפות לעשות את זה, בסדר? להקפיד. אם זה too much, טיפה לשחרר, טיפה. להתרגל לזה קודם, לעשות את זה נכון. שים לב כל הזמן המרפק, זה. עכשיו, דרגות קושי יאפיינו גם מתח הגומיה וגם אישור של המרפק. ככל שהמרפק יהיה יותר מקופף, יהיה לי יותר קל לעבוד, פחות מנוף. ככל שאני אישר את המרפק, המנוף עולה וגם הכוח נהיה הרבה יותר קשה. אוקיי? חשוב, לא נועלים את המרפק, מיישרים אותו כמעט עד הסוף, אבל אין נעילה. נעילה יוצרת עוד פעם לחץ מיותר. אנחנו רוצים שהשרירים יעבדו, ולכן אף פעם לא נועלים מרפק. טיפה כפיפה במרפק, עבודה, ומפה שמים דגש שזרוע נשארת ישר לפי תשומת לב למרפק, שהוא מנסה לעלות למעלה. בסדר? זה חשוב. זהו, זה לגבי כתף קדמי.